אנחנו ממשיכים לעסוק בענייני המלחמה וכל ההשלכות שהרבה זוויות אנחנו מנסים ללמוד את הסוגיה הגדולה הזאת. הנושא שאני רוצה להתמודד איתו זה עם קולות בתוכנו שרוצים לעצור את המלחמה או מפנים אצבע מאשימה לא רק אל החמאס, גם בתוכנו, ומרגישים בכלל עם מלחמות יסורי מצפון גדולים. מין רגשי אשמה בכלל על זה שאנחנו נאלצים להילחם. יש הרבה כוחות, קולות כאלה קשים. והקולות האלה הם לא מהיום, הם קולות שמלווים אותנו ממש מהקמת המדינה. אמנם ב-48 עוד היה, במלחמת העצמאות היה פחות, כי זה היה לחיים ולמוות אחרי השואה, אז צדקת הדרך הייתה בהירה מאוד. אבל מאז המלחמות סובלים לאור כל הדרך. אירוע מכונן אחרי מלחמת ששת הימים שאנחנו רואים בו גם ניצחון מפואר, אבל בעיקר חזרת העם היהודי לארצו ההיסטורית, יד השם שהתגלתה פה, בחזרת הארץ, ארץ השם לעם השם, אחרי אלפי שנות גלות, ויותר מכך, אפילו בבית שני לא זכינו שארץ ישראל כולה תהיה בידינו, וגם לא זכינו שיהיה שלטון יהודי לאורך זמן. כי בעצם בששת הימים בעצם חזרנו למשהו שדומה, מזכיר אולי בפעם האחרונה, זה היה לפני 3,000 שנה, אולי בימי דוד, בימי שלמה, שבאמת כל ארץ ישראל הייתה בידינו, זה ממש. אז אנחנו רואים בזה, באירוע אחרי ששת הימים, בשורה ומהפך. במקביל לאנשים יראי שמיים שכך הסתכלו למלחמה, חלקים האיכותיים בתוך התנועה הציונית, התנועה הקיבוצית, שהייתה שותפה מרכזית בהובלת הניצחון, התיישבה אחרי מלחמת ששת הימים לשיח חשוב בתוך הקיבוצים, נקרא שיח לוחמים. נכתב ספר, כדאי לכם לקרוא ולהבין דברים עמוקים שמסבירים הרבה דברים שקורים כבר מלווים מאז ועד היום 50 שנה. רגשי אשמה קשים ביותר. הכותרת שנתן לו, זה שעושה קדריקטורות, שם דוח, כתב על האירוע הזה שהם ישבו והצטערו על הניצחון, קרא הכותרת, סליחה שניצחנו. כלומר, רגשי מצפון כבדים מאוד אחרי הניצחון הגדול. מה המקור לאווירה הזאת? ואני רוצה להגיד שב-50 שנה אנחנו סובלים מזה, וגם היום כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה, ממש מהיום או מאתמול, אחד מנציגי ההורים של המשפחות החטופות, של החטופים, בוועדה בכנסת צועק לחברי הכנסת להפסיק עם המלחמה, כי הרגתם מספיק ערבים. וואו, מה זה הביטוי הזה? הרגתם מספיק ערבים. אישה אחרת שהאימא שלה נחטפה, היא אומרת צריך לעשות עם שלום עם החמאס, כי אין מישהו בעולם שלא ניתן לעשות איתו שלום. עד כדי כך? כן. שאלה אותה מראיין. ההנחה היא בנוזה בתפיסות עולם לא יהודיות, הנצרות בראשיתה, במרכזה, שמלחמה זה דבר פסול מעיקרו מבחינה מוסרית. והמכה אותך בלחי אחת, תיתן את הלחי השנייה, כי מלחמה היא דבר
פסול מוסרית. זה שהנוצרים אף פעם בחיים שלהם לאורך ההיסטוריה לא קיימו את הכלל הזה, זה נכון, אבל האווירה מחלחלת, תרבותית, שהמלחמה כתפיסת עולם היא פסול מוסרי. מי שתמיד מאמץ את התפיסות האלה זה יהודים יותר מאשר כל עם אחר, כי הטבע של אומות העולם לא יודע לחיות עם אידיאולוגיה כזאת מוזרה, אז הוא יוצא ללחם גם מהאידיאולוגיה הזאת, היא לא... אבל יהודים שהם רגישים מוסרית באופן טבעי, אז הם עלולים לאמץ תפיסת עולם כזאת ולומר באמת מלחמה, זה דבר פסול מעיקרו. הקשר העמוק מתחיל בהבנה, בוויכוח עמוק בחברה הישראלית, מהו זכות הקיום של מדינת ישראל במשל הגדול של הסופר של השמאל הישראלי, אידיאולוג, עמוס עוז. עמוס עוז באחד הספרים מביא משל על ההצדקה המוסרית להקמתה של מדינת ישראל באדמה שלא שלנו. המשל הוא משל הספינה שטבע בים ונפלו ממנה שני אנשים נשארו בחיים ניצולים, אחד יהודי אחד ערבי, לערבי היה קרש. הוא ירד מהאונייה עם הקרש והתחיל לחתור לחוף מפרץ. היהודי נפל מהספינה בלב הים ואין לו קרש לחתור לחוף מפתחים. היהודי שוחה במהירות לעבר הקרש שעליו יושב הערבי ונאבק להתיישב על הקרש. במאבק הערבי דוחף אותו, היהודי, האלטרנטיבה שלו זה הים ולטבוע, מתגבר ומתיישב בקצה הקרש. יש ביניהם כל הזמן התגוששות, אבל היהודי לא רוצה לטבוע. אז הוא נאבק ויושב על פינת הקרש. במשך הזמן יש כל כך הרבה דחיפות שהיהודי דוחף את הערבי יותר מדי, ובעצם חצי קרש נהיה שלו. אז היהודי מרגיש עם זה לא צודק, כי בעצם הוא לא ביקש חצי קרש, הוא סך הכל ביקש חתיכה קטנה כדי לשבת אל האלטרנטיבה, אושוויץ. כלומר, האם מותר איסור גזל, פיקוח נפש, דוחה איסור גזל? כן, כמה? מינימום גזל כדי להרוויח חיים. זה המשל. כלומר, כל המפעל הציוני באופן בסיסי נפל על אדמה שהיו בו ערבים לפנינו. ולכן עצם הקמת ישות ציונית יהודית בארץ הוא מפעל שהבסיס שלו הוא מוסרי רק בתנאי שהוא אוחז באופן מינימלי בחבל ארץ שהוא שייך באופן בסיסי לאחרים. אז זה מוצדק. שאלתי את אבא שלי, מה יש בגבולות 47, 48, כן, מה הקדושה בקו הירוק? אמר, זה קו שהתקבע אחרי מאבק על הקיום, וזה המינימום להתקיים בו. וזה כוחו, זאת אומרת, זה צדקתו המוסרית. אמרתי, אז אני מבין שכל מטר מעבר לזה, אין עליו הצדקה מוסרית, זה נכון. יוצא שכל יום שאתה יושב ביהודה ושומרון, אתה בעצם, למי שחושב כך, הוא מרגיש בלתי צודק מוסרית. זה המילים, פגיעה בזכות אדם, כיבוש, דיכוי, כל מילים, אז לא משנה איך תקראו למילים האלה. מה העמדה המוסרית שעומד מאחוריה? תפסת חלק באופן בלתי, הכל הוא לא צודק, לכן הרבה שואלים תמיד, הדתיים עונים, רגע, אני לא מבין, מה ההבדל בין בית אל לרמת אביב? מה ההבדל בין אריאל לחולון? למה ההנחה שלך? כל זה ארץ ישראל, כל זה של היהודים, כאילו, מה ההבדל? ואם אתה מודה ש... אתה אומר שאריאל זה לא שלך, זה שלהם,
אז גם יפה שלהם באותה מידה. אז אומרים לך, במובן מסוים נכון, במובן מסוים לא נכון, כי האלטרנטיבה זה שאין לנו מקום בעולם. אז מותר מינימום בשביל הקיום, אבל אתה לא יכול לדרוש מעבר לקיום המינימלי. זה הבסיס. עכשיו, אם תיכנסו לראש הזה, אז תבינו שאתה נמצא בעצם מאז 67, אתה נמצא בנחיתות מוסרית. ותחשיבו עליו תמיד, נכון? אתה אומר, ויכוח בין הישראלים לפלסטינים ביהודה ושומרון, פלסטינים אומרים, גזלתם ארץ לא לכם, יהודה ושומרון, נעזוב כרגע את כל... הם טוענים, אתם גזלנים, הרי יש פה פיגועים. אנחנו באים טענות, אתם הורגים סתם אנשים. אומרים, אם לא יהיה כיבוש, אתה שומע את כל הערבים, אומרים, אם לא יהיה כיבוש, לא יהיה פיגועים, נכון? אתם באתם, מה אתם מתפלים? זה לא שלכם. מה אנחנו עונים בתשובה? מה אנחנו עונים בתשובה לערבים שטוענים? אם אתם כובשים, אם לא תכבשו, לא יהיו פיגועים. מה אנחנו טוענים? לא, אנחנו לא טוענים שזה שלנו. מה מדינת ישראל טוענת? מה? יש פיגועים? זאת אומרת, ביטחון דוחה הצדקה מוסרית. לכן, אם זו המשוואה של עמוס, זו המשוואה של עמוס עוז. ככה המדינה מתנהלת וכו וכו, נכון? הימין או הדתיים מדברים על הארץ שלנו וכו, על הצדקה המוסרית וכו, אבל אתה שומע מעט אנשים מדברים באופן ציבורי, ממלכתי, הארץ היא שלנו. הערבים רוצים לחיות פה. אם הם רוצים לחיות לנו בשלום, כמו ערבי יאיר, אין לנו, אנחנו לא רוצים לגרש אף אחד. אבל זה לא שלכם, זה שלנו. הדיון הוא לא שלכם, שלנו. הם טוענים, אתם כובשים, ואנחנו טוענים, אנחנו לא יכולים לתת לכם את השטח, כי אתם עושים פיגועים. ואם ניתן פה, אז תפגיעו גם ביפו או בכפר סבא וכו'. לכן אנחנו תקועים פה. כלומר, יש כאן הנחת יסוד עמוקה, מובנית, על הוויכוח האם אנחנו פה גזלנים, או אם אנחנו הארץ הזו שלנו. זה ויכוח עמוק קורא את החברה הישראלית מאז ששת הימים, והמושג סליחה שניצחנו הוא בעצם המטריה הנורמטיבית שעומדת מאחרי כל פעילות שהצבא עושה. זאת אומרת, אתה עושה מחסומים קצת יותר מדי, אתה לא הוגן, כי כל... עצם נוכחותך פה היא בלתי מוסרית. אלא מה? אתה צריך לשמור על הביטחון של האנשים, נכון? אז אתה מוכר לעשות את המינימום כדי לאפשר להם את המקסימום. זו המטריה הנורמטיבית, אתה מבין? אתה אומר, תגמור עם חווארה כמו שאתה גומר עם עזה. אני לא אומר, אלה חמאס, רק אלה יכולים, ואלה לא יכולים, עזוב. אתה מדבר ביטחון. אבל אתה לא, הארץ הזאת היא כולה שלנו, גם יהודה ושומרון היא כולה שלנו. אתם רוצים לחיות פה בשקט, ניתן להם לחיות פה, אתם לא רוצים לחיות פה. נדאג שאתה לא, החיים שלהם, לא, החיים שלהם, כמו שהסביר אתמול יפה, המזרחן שהם יודעים לעשות הודנה עם מישהו, אם יש כופרים תקיפים ונוקשים וכן הלאה, אז אפשר לעשות נוג, איך קורא זה? הודנה, נכון? וכמה זמן אפשר לעשות הודנה? כל זמן שהכופר מספיק תקיף, אז כמה זה יכול להיות? אפשר, מה שקורא זה שלום זמני, לתמיד אם אתה מספיק תקיף. וביום שאתה לא תקיף, אז הם מפירים את הסכם שלו, אצלם זה בראש שלהם, ככה זה בנוי. אבל הנקודת המוצא, אני מדבר לעמדה המוסרית הנורמטיבית, שעומדת ביסוד כל הוויכוח ממנה, נגזרים כל ההתנהגויות שאתם כל הזמן לא מבינים. איך זה יכול להיות שאנשים אחרי כל זה וזה וזה וזה, בחוזר זה וזה וזה וזה, לא יכול להיות שאנשים... ממה להתפקח? אם אתה מסביר להתפקח שצריך לא תמים ולדעת שהם לא בדיוק אוהבים אותנו, והתפקחת, צריך להיות יותר זהיר, אתה יודע מה? גם אני כאיש שמאל, הבנתי, אני אהיה יותר זהיר פעם הבאה. אבל אם אתה מדבר עכשיו, לחזור לגוש קטיף, בעצם מה אתה עכשיו אמרת? עברת איזה קו של
של הוויכוח, עברת אותו מהקו הביטחוני, עברת אותו לצד המוסרי. זאת אומרת, אתה רוצה עכשיו מה שנקרא, לא מספיק שאתה ביהודה ושומרון לא מוסרי, אתה רוצה גם בעזה לחזור לחסום מוסריות. זאת אומרת, הוויכוח הוא לא, הוויכוח הוא לא ביטחוני. אז מתוך העמדה שאתה לא מוסרי, מה פתאום שאני אקח את עזה? אתה נפלת על הראש? אז מה אתה אומר? אז איך תדאג שלא יהיה ביטחון? נביא שוודים, דנים ושוויצרים שיהיו חיילהו. ואם חמאס הסכים, מצוין. מה זה משנה? עזבו, אני מתבדח, כן? מה זה משנה? אני מדבר על העיקרון. נמצא ביטחון לבעיה המוסרית ולשאלה הביטחונית שממהר פחדים שלא יהיה לנו עוד פעם איך זה נקרא? שמחת תורה. אתם מבינים? זו הנקודה העמוקה שעומדת מאחרי הוויכוח. זה מתחיל מההבנה העמוקה מהי הארץ הזאת ומהו הייעוד שלנו בארץ הזאת. מי שמתכחש ליסודות העמוקים האלה, תיכנסו רגע לראש שלו עד הסוף, ובעצם דתו היא מוסרית. מה זה הביא? תראה, מה זה מוסרית? מוסרית בלי תורה. אם אין תורה, אז אני לא יכול... אז מה האלטרנטיבה? אתה אומר כל הזמן אושוויץ, אני מסביר אם הוא עוזר אושוויץ, אין לנו לאן ללכת. נו, אז בגלל זה מוצדק שאתם תגנבו למישהו אחר? ברמה הבינלאומית כולם הבינו שמוצדק שניקח מינימום. אחרי, והם יקבלו את החלק שלהם, את החלק על מה, אין מה לעשות. זו העמדה היסודית שממנה נגזר הכל. אבל אני רוצה לקרוא אתכם מאמר שמוספיע, מאמר חשוב. הוא פה, אני, כמובן, זה מאמר עליהם שבנוי מהעשרה, 12 סעיפים גדולים. מאמר שכתוב, מאמר שנקרא לא יראה רע, ולאמונה תיתנו חלק ד'. זה המאמר, אני ציטטתי, אני לקחתי מפה רק את הנקודה הזאת מתוך מאמר מקיף. הוא מתחיל שם בדיון הגדול ש... לא יודע אם הרבי לימד אתכם, אבל תור הנשק, עשו יעקב. פרשות תולדות, עכשיו שהיה. הרבי לא לימד אתכם בשבת? לא הרגיש טוב. מה? הוא לא הרגיש טוב? בשבת הוא לא נתן לכם את זה? בסדר, אז הוא ייתן את זה, בעזרת השם הוא ייתן את השיעור הזה. המתח הזה, כן, בין המוסר והשימוש בנשק, בסדר. אז זה המאמר הזה, אפשר לקרוא אותו שם, המאמר מופיע בעריכות, ואני לקחתי ממנו רק את הנקודה הזאת לעניינינו. המאמר מצטט כמה מקורות של הרב קוק. המאמר שממנו מצוטט החלק שמתוכו אנחנו מדברים, זה לקוח ממאמרי היה, וכן מסביר הרב, כן, ציטוט, זה לקוח מהספר מאמרי הראייה, מאמר בעמוד 508, מאמר שנקרא על מלחמות השם, על מלחמות השם. שם הרב דן בסוגיית המלחמות, הרב קוק, ואנחנו קוראים בו בפנים ועוד מקורות אחרים כדי להבין את העניין. אין לנו כלל להתבייש באותם המלחמות שעשינו לצורכי תקומתנו. הוא כבר מתמודד עם רגשי האשם שמלווים את המלחמות אצל היהודים. יש להם עקבה, המלחמה היא רע, רע ביסודו, אין בו היבט מוסרי, והרע באופן, המלחמה באופן בסיסי, שפך דם הוא דבר שלילי. אומר הרב, אין לנו מה להתבייש במלחמות שעשינו, לצורכי תקומתנו. אין להתבייש, הכוונה, אין כאן בושה מוסרית. ובאותה המסתמה אשר עוררנו בלבבינו נגד הקמים עלינו להכחיד את קיומנו. כלומר, זה שנולדה בתוכנו, כמו עכשיו, באירוע האחרון, אצל רבים שיצאו למלחמה, כן, יש את הכעס הפנימי עצום על העוול המזעזע שפגעו בנו, אז אתה לא צריך להרגיש יסורי מצפון עם הדחף העמוק שבו אתה רוצה, מה שנקרא, להילחם במלוא הכוח והעוצמה, לחלות את האויבים שקמו עלינו.
והדחף הפנימי הזה שקיים בתוכנו לגמור את המלאכה עד הסוף, לא צריך להרגיש יסורי מצפון, בטח לא כמו אותו אבא שאמר, הרגתם מספיק ערבים. אפילו אם הייתה המלחמה פה בארץ, רק מלחמת חיים פשוטה, מה שנקרא קם לא גחש, עוד לפני השאלה של הארץ שלנו, והייעוד של העם היהודי, ושבנו אחרי 2000 שנה, וזו ארץ השם, לפני כל הדיונים הפילוסופיים, אפילו במובן הכי בסיסי ראשוני, גם אם היא הייתה רק מלחמת חיים פשוטה, גם היא אינה בושה במקום שאינה בנויה על פי עיוות משפט. כלומר, העמים הנאבקים בעולם שלנו, יש כללי מלחמה. הקם להורג חש, קם להורגו, הדין הבינלאומי מתיר לכל עם להגן על חייו, על מקומו, על ארצו, על מדינתו. הוא אומר זה עניין, הוא מדבר פה על הפן האוניברסלי, עוד לפני השאלה ארץ ישראל, קדושת הארץ, מעלת הארץ, ייעוד שלו, לפני כל הרוממות הזאת יש עומה בסיסית אוניברסלית. לכל עם יש זכות להגדרה עצמית, והעם היהודי הגדיר את עצמו בארץ הזאת, והוכר על ידי העולם הבינלאומי, ומכן מלחמת ההגנה הזאת, זה נקרא, אין מה להתבייש על מלחמה שנעשית כשאין בה עיוות משפט. כלומר, המשפט המקובל על אומות העולם, הצדק העולמי, בדבר הזכות ההגנה העצמית שיש לכל עם. קל וחומר, אז אומר, אפילו ברמה הזאת, אתה לא צריך להרגיש יסורי מצפון במלחמה, אתה לא שופך דמים לשווא. קל וחומר. שמעמד חיינו בעולם הוא אור העולם. כלומר, קל וחומר שהעם ישראל יש לו ייעוד, ושיבת ציון קשורה לייעוד שהוא איננו נוגע רק לייעוד של העם היהודי, הוא ייעוד שנוגע לטובת המין האנושי כולו, בבחינת כי מציון תצא תורה דבר השם ירושלים. כלומר, יש פה שתי רמות של הבנה מוסרית, אומר הרב. הראשונה, ההכרה העולמית או אוניברסלית בדבר הזכות היסודית של כל עם לנחלה ולארץ ולמקום לממש את לאומיותו. בית על גבי זה, הארץ הזאת והמדינה שלנו, יש לה, עכשיו הוא עוזב את העמים, עוזב את הדין הבינלאומי, ומתרומם אל הגובה של היהוד האלוקי, הנצחי, של העם הזה, של הארץ הזאת, והייעוד הגדול של העם היהודי שיכול להתממש בארץ הזאת עבור המין האנושי כולו. אבל יש לנו בעיה, אומר. השכל הערום מכל הופעה אלוקית לא יוכל בוודאי לתאר את גבוליו. כלומר, יש לנו בעיה. שים אותה לשולחן. הייעוד האלוקי, השכל האנושי והייעוד האלוקי לא יודעים ללכת ביחד. זאת אומרת, מישהו ערום מהייעוד האלוקי שלנו, אין לו תורה, אין לו מצוות, אומות העולם, וגם יהודים בתוכנו, שמשוללים את הממד האלוקי הרוחני הנבואי, שהתורה נבאה על ישראל ועל הארץ הזאת ועל קדושתה ועל מלדה. תנסו רגע, לא יודע אם זה אפשרי, לצאת מעצמכם ולהיכנס, אנחנו קורא לזה לראש של שכל ערום. שכל ערום ממה? מתורה. מתורה, מנבואה, מקודש הבריחו. להשתחרר בזה גם, להסתכל על, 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 על המאבק פה בין יהודים לערבים, באופן מה שנקרא בשכל אנושי גמור. אז אתה יכול להבין איך אומות העולם חושבים. מה הם חושבים? שני עמים רבים על האדמה הזאת. הפתרון בין כששני עמים רבים על האדמה בעולם, מה הפתרון? יחלוקו. ולכן אתם רואים כל הרצון בעולם שהם מנותקים מהחשבון האלוקי, מסתכלים על העולם בשכל, מה שערום מהמחשבה האלוקית, אז ברור שהדרך פה לפתרון... נעזוב, הם רעים, הם מושחתים, הם לא מה אפשר להאמין להם, נעזוב כרגע את כל הצורות האחרות שיש פה איתם, שאי אפשר לסמוך עליהם וכן הלאה. לא יצויר שאפשר לסמוך עליהם, לא יצויר שאפשר להאמין להם.
אז ברמה העקרונית שהשכל האנושי הרגיל, המסקנה יחלוק היא מסקנה הגיונית, חילונית, כתפיסת עולם, איך מתנהלים עמים על במת ההיסטוריה. אם אתה מנתק את העובדה של העולם יש ייעוד, לעם ישראל יש ייעוד, עם ישראל הביא תורה לעולם, בכלל יש כאן ממד אחר שמנהל את העולם ואת כל התהליכים. אם אתה מנתק את כל זה, אז אתה מסתכל על כל האירוע הזה בפנים אחרות לגמרי מה שאנחנו רגילים להסתכל עליה. ורבים מאחינו, יושבי ארץ הקודש, יושבי ארץ ישראל, מסתכלים על כל האירוע הזה, איך הוא קורא לזה? מתוך עמדה של שכל ערום מכל ההופעה האלוקית. תמחוק את אלוהים מהסיפור. תכנס לראש של מי שחושב ככה. אתה גדל, חושב, זה הגיוני לחשוב ככה. אתה יכול להגיד, אבל אתה תמים, אתה יודע מה? אני איתך, קבל את הביקורת. אני פעם בא לא יהיה תמים. אתה מוכן עכשיו לדאוג שנפסיק להיות כל כך כובשים בשטחים הכבושים? אתה מסכים איתי עקרונית שאתה כובש? אחרי זה נדון על הפריטי הביטחון. זאת אומרת לו, זה לא בטוח. גם אתה עונה לו. לא, אבל אין ביטחון. הוא אומר, בסדר, קיבלתי את זה. אני זורם כלפיך. ואני מוכן להודות שצריך לדאוג לביטחון שלא ישחטו אותנו. אבל האם אתה עכשיו מודה, אתה תיגש אליי ותודה שאתה כובש? זאת אומרת, מה פתאום? זה הארץ שלנו. אז למה אתה מתחבא מאחורי ביטחון? הבעיה לא ביטחונית. אתה טוען שהארץ שלך, גם כן אין שום בעיה ביטחונית, אתה לא עוזב את אלי. נכון. איך אני יכול? אני רואה פה את אלקנה, עולה בדרך, איפה מה, נתקע עוד, נשאיר אותו באלקנה למטה, הוא עלה בציר חמש, נכון? ירד פה ב-60, והגיע עם חנה לפה. מה, נעקור את התפילות? את שמואל נזרוק מפה? את מי אתה רוצה שנזרוק? איפה אברהם הלך? בין חיפה לתל אביב? הוא לא ידע בכלל שיש מקומות כאלה. מי הסתובב שם בשפלה? נכון? רק ביצות היו שם, אני לא יודע מה היה שם, פלישתים היו. אברהם הלך פה, יצחק הלך פה, יעקב הלך פה. כל מלכות ישראל זה פה, משומרון ועד באר שבע. זהו, אין מקום אחר. אין ארץ ישראל אחרת. השפלה זה חידוש, נכון? זה שתל אביב, כל איזה ששלנו זה חידוש. האמת היא שזה רק בדורות שלנו קרה הדבר הזה. אז הוא מעולם פה לא היה בדיין שלנו. פה ושם. שלמה כבש והציב שם נציבים, הוא לא סילק אותם. הם נתנו לו מיסים שם אצל שלמה המלך. אבל מעולם לא היה מקום, השפלה לא הייתה שלנו אף פעם. אני רציתי פעם להציע הצעה לפלסטינים, בוא נתחלף. קחו את תל אביב, תשאיר לנו רק את האזור הקדוש. הצעתי לחילנים פעם את זה גם לפלסטינים. כבדיחה, כן, לא... זאת אומרת, איפה באמת ארץ ישראל האמיתית? היא פה, היא לא שם בכלל. הוויכוח העמוק, לא רק עם הפלסטינים, הוויכוח העמוק בין היהודים הוא על השאלה הזאת. ולא על השאלה הביטחונית. השאלה הביטחונית היא נגזרת מהמעמד הערכי המוסרי. עכשיו, אם אתה מרגיש בלתי מוסרי, אתה אומר, סליחה שניצחנו, נכון? נעשה פה פעולה, לא התכוונו אליה, זכינו ביהודה ושמון, או. בלענו צפרדיה ב-67, מ-67 יש את כל הצרות של מדינת ישראל. מדינת ישראל נחלקה בחברה הישראלית לשניים, למחרת 67. תחשבו על זה, עד 67 לא היה מחלוקות בחברה הישראלית. היה כל מיני מחלוקות אחרות, ויכוחים אחרים, סוציאליסטים, לא סוציאליסטים, קפיטליסטים, היו בעיות אחרות. אבל מה זה ארץ ישראל? יש קוראים, אתם נכון, ישירים, ארץ ישראל הישנה והטובה. למה מתכוונים? לגבולות 47, 48. זה ארץ ישראל הישנה והטובה. לא היה מחלוקות במדינת ישראל, מה זה ארץ ישראל? מ-67 העם היהודי חלוק
באופן עמוק מאוד בשאלה הזאת, מה זה יהודה ושומרון? אז בכלל, מעבר להרי החושך. לכן התעלה, תשובו הביתה לתושבי גוש קטיף, המילים היה שובו הביתה. מה פירוש הדבר? שהקו הירוק זה הבית. יש כאן הצדקה מוסרית. מעבר לזה אין. כן. הרבה מאוד על גבולות 67, זה בגלל שמלחמת, בגלל שהתקבור אחרי מלחמת, סליחה, לא יש גבולות 47, 48, בגלל שמלחמת עצמות, יותר מלחמת קיוב. כן, שם היה, עכשיו מתברר עד איפה, בקו של הקרש, עמוס רוז עשה קרש, נכון? הקרש של הערבי, הערבי יושב עליו, הלכנו מכות. זה נגמר במקום שאנחנו יכולים מינימום לחיות. זה מצדיק. לא. ניסו, אז גירשנו אותם. בסדר, אבל... אגב, דיין הציע למחרת, הניצחון. דיין צלצל לחוסיין. אמר לו, כך זה שלך, בוא נחתור שלום. הוא רק לא רצה. בוא, גמרנו לנצח. את המלחמה המדהימה הזאת, דיין צלצל לחוסיין, אמר לו, כך זה שלך, זה לא שלנו. זה עוד היה פלסטיני, זה היה של הירדנים, כן? כך זה שלך. הוא לא רצה. זה הנהגה, ככה הסתכלה על זה. אז באו הדתיים וסיפרו את התמונה. התחילו להקים בו יישובים, כל יהודה ושומרון. כי חזרנו לארץ מולד, לארצנו. ואז הכל, לכן הקרע הוא כל הזמן הולך ו... מתחלק במי שמאמין בנבואה ובתורת ישראל ומי שכותב פה הסכר שלו ערום מכל הופעה אלוקית. זה הקרע העמוק, ומי שחושב שאחרי המלחמה הזאת הקרע הזה הולך להיעלם, הוא פשוט טועה. הקרע הזה הוא עמוק מאוד, כי הוא לא מתחיל מי ביטחון, הוא מתחיל מוויכוח על העמדה המוסרית. עכשיו אתם מבינים, אתה בעמדה, עכשיו אתם מבינים, כל הזמן אומרים שביהודה ושומרון לא מתנהגים עם אריב מספיק קשוח, נכון? כל הזמן אומרים, מה, יש פה פיגועים בזה. אבל מאיזה עמדה? אם הארץ שלנו, אז מי שירים פה ראש, אנחנו נוריד לו את הראש. אבל אם אנחנו בארץ לא לנו, אתה נמצא בעמדה בלתי צודקת, אתה צריך בעצם לעשות כל הזמן, להצדיק את ההתנהגות שלך במקום שאתה לא צודק. זאת אומרת, להצדיק את הפרטים, מה אתה עושה, אתה עושה מחסום, לא עושה מחסום, תחת מטריה בלתי צודקת, אתה צריך לעשות את המינימום כדי לפגוע מינימום בצדק. ולכן אתם מבינים למה לא עושים שום פעולה משמעותית. כי הכל נמצא בתחת הקונספציה. זה המושג קונספציה? זה לא קונספציה מילים בלועזית. קונספציה זה השקפת עולם שממנה נגזר כל היחס שלך למה שקורה פה. כן. אני לא אמרתי שכולם משווים, אבל רבים מהם חושבים כך, כן. הם חושבים, נכון, ברמה בסיס, ברמה עקרונית, כן. אז אנחנו היינו יותר עדינים, הודענו לבריטים בזמן, כי לא רצינו לפגוע, ולא הלכנו להרוג נשים וילדים פלסטינים, אנחנו לא הרגנו, כן, אנחנו לא עשינו, והם תופחים בנשים וילדים וכוונים, אבל גם את זה הם מסבירים, אני את מכיר את הכל מהבית. הסיבה שהם עושים את זה, זה לא בגלל שהם יותר רעים ממך. הם החלשים בסיפור. אין להם טנקים מטוסים חיל אוויר. אין להם ברירה, אלא איך אתה רוצה שהם יזיזו אותך מכאן? אז פוגעים, מה הם יכולים לעשות? חיילים חזקים, יש להם טנקים, יש להם מטוסים, יש לעשות להם כלום. אז נפגע באזרחים, ואז נרוב מספיק אזרחים, אז תתיישו ותצאו מהסיפור. זה בעצם התפיסה הבסיסית. אחרי אתה מבין למה גם בעולם כל הזמן מסתכלים על מה שאנחנו עושים מעבר לאנטישמיות. בלי שיש גם אנטישמיות, נשמע. אבל גם אנשים לא אנטישמים, זה ברור להם, צריך לפתור את הבעיה. ואתה שומע את הנשיא שהוא הכי
עומד מאחורינו וחושב שיש לנו זכות קיום ומגן אלינו ובאמת נותן פה ציוד וגב בינלאומי, אבל כבר עכשיו במלחמה הוא מדבר two nations solution, פתרון שתי מדינות לשני עמים. זאת אומרת, אין אופציה אחרת מבחינת השכל הערום הלא אלוקי. והוא איתך עד הסוף במשל הקרש של עמוס עוז. אומר שסות לשבת על שליש קרש, לא יודע כמה שיש. כן? הוא עד הסוף הולך עם זה. הוא יודע שהוא נותן לך להגן ולהילחם, ונותן לך תחבושת ומטוסים, ובאמת, פנק פה ברמות טורפות, אחרת כל התחמושת הייתה נגמרת כבר לפני כבר שבועות רבים. אין פה אין סוף, שם יש, אצל סב יש אין סוף תחמושת. אגב, הוא נתן פקודה לפני, כשפרצה המלחמה, כחלק מהגיבוי, באמרצה, המפעלי ייצור התחמושת נכנסו למצב חירום. לא בארץ, באמריקה. שם במצב חירום הכוונה נכנסים לייצור בלתי פוסק של תחמושת ונשק. טנקים, מטוסים, הטילים האלה, כל זה, כיפת ברזל, הכל. זה הכל מגיע משם. סע לנמל אשדוד, תראה מה שקורה שם. לא ראית כמויות כאלה בחיים. אז זאת אומרת, הוא איתך על הקיום, אבל הוא לא איתך בייעוד. רק לא הוא, גם חלק לא קטן מהעם היהודי. וזה דרמה הכי עמוקה בתולדות הציונות, זה הדרמה הזאת, בתוכנו. המשיך לקרוא בפנים. אתם מבינים מה שאני מדבר? המשיך לקרוא בפנים. אבל בשביל ככה נבואה, בשביל מה יש לנו נבואה? כדי להלביש את השכל האנושי, כן? להבין, הנבואה היא אחת מתכסיסי, כלומר, מהיסודות, מהאופי, מהכישרון של סגולת עמנו, יש לנו כן להבין מי אנו, מה חיינו, ובמקום שהיא מאירה לנו את הדרך לאמור, כשהתורה מאירה ומלמדת אותנו ואומרת, זה המכשול, קרי העם שרוצה לסלק אותנו מפה, או של איש, או של קבוצה, צריך שיוסר מעל דרך תולדתנו. כלומר, צריך להסיר את המונע. יש פה חברה שרוצה למנוע מאיתנו לשוב לארצנו. ורק אכזריות שוממה ושפלות של מוגי לב, תוכלנה להתייצב נגד עוז חיים זה... וואו, מה כתוב פה? דבר מבהיל. אומר, השכל הערום, רק הוא יכול לעמוד ולהגיד שהמכשול הזה איננו מכשול. אנחנו מסתכלים על תהליך שיבת ציון וההתנגדות של הערבים, מכשול על דרך השם. מכשול על דרך השם. על מי שאין לו את זה, לא רואה בהם מכשול. והוא בעצם עומד ומתייצב נגד דבר השם אשר ציווה על עמו ישראל טוב לשוב לארצנו. וכשנפסקה הנבואה מישראל, התורה במצוותיה, היא מאירה לנו את דרך חיינו. ועל פי יוצאים אנו למלחמות מצווה כנגד אוהבי השם, אוהבי השם ועמו ישראל. לכן כל רפיון רוח וחולשה כנגד מלחמה צודקת זו, היא ירידה מוסרית יותר נוראה כנגד הדרכה האלוקית בדורותינו. זאת אומרת, היא היציאה למלחמות, להגן על ארצנו, לא רק לממש את יהודינו ואת ריבונותינו בארצנו, ההתכחשות לזה אומר, זה התכחשות נגד העמדה המוסרית, איזה האלוקית, שהיא יסוד תחיית ישראל. העמידה נגד הרצון לממש את זכותו של העם היהודי על ארצו, אני מדבר בתוכנו, יהודים בתוכנו, לא מדבר על הגויים, ובעצם ניסיון למנוע מאבק נגד האלה העומדים על הדרך הזאת, אומר זאת פעולה בלתי מוסרית בעליל, כי מתכחשת לכל העמדה המוסרית שכל הנבואה וכל התורה וכל המצוות עומדים מאחוריה. טוב,
אבל זה ברמה העקרונית, העיונית, התיאורטית, ברמת החוויה, אנשים נמצאים במקומות שונים. בנקודה זו, בסתירה לכאורה בין המוסר לבין הכרח הקיום הלאומי. שם פה את הבעיה. המאבק על הקיום הוא הכרח, הוא לא מוסר, בתפיסת עולם אוניברסלית. מול זה יש עמדה מוסרית. להרוג זה לא מוסרי. לשחוט זה לא מוסרי, לפגוע זה לא מוסרי. להילחם זה לא מוסרי. היי, אין ברירה, כן, אני מזכיר לכם. אז הכשר, באחד השיעורים הראשיים שנתנו, אז הכשר מגדיר את המלחמה, מאבק על, זוכרים על? כבוד האדם. איך הוא הגיע לזה? מלחמה באופן בסיסי, שימוש בנשק, זה דבר פסול מעיקרו. לכן צריך לעשות ממנו את המינימום ההכרח. וזה מה שהוא אומר, בעצם עומד פה כך. מלחמה זה פעולה בלתי מוסרית, רק היא הכרחית, כי אחרת לא יהיו חיים. זאת אומרת, לא מדובר פה על פעולה מוסרית, מלחמה זה פעולה מוסרית. והתורה מגדירה אותה כפעולה מוסרית. אלא יש בעצם הכרח הקיום, והמוסר, יש מוסר, והמלחמה היא דבר לא מוסרי, עכשיו תדאג. ההכרח הקיומי מצדיק להילחם, אבל הוא לא נותן לו ערך מוסרי, הוא נותן לו ערך קיומי. לכן מה שעומד ממול לזה כל הזמן זה מוסר, אתה צריך לדאוג שאתה תהיה מוסרי. כי כל שימוש בנשק זה לא מוסרי. אבל במקום שאין ברירה, אז תשתמש בזה, בסדר, אני מבין אותך. אבל העמדה הזאת היא עמדה שהמלחמה היא בלתי מוסרית. איך אפשר להילחם ככה? כשאתה בעצם באופן בסיסי בלתי מוסרי במלחמה? כן. אז בעצם רואים אותנו רק כחבר הגנה? אסטרטגיה בשבילם? הבעיה היא לא קרב הגנה ואסטרטגיה. על מי אתה מדבר? על השמאל או הפלסטינים? מה שכתוב פה? מי שטוען ככה, הוא אומר כך באופן בסיסי, מלחמה היא דבר שלילי. מלחמה היא פעולה לא מוסרית. אלא מה? אין ברירה לפעמים, בשביל לחיות, אתה בעצם עושה פעולה בלתי מוסרית בשביל לחיות, כמו עם הגזל. כלומר, אתה גזל קצת מהארץ, אין ברירה, זו פעולה לא מוסרית, אתה קצת גזלן בשביל לחיות. זאת אומרת, מותר להיות לא מוסרי בשביל לחיות. במקום להגיד שערך החיים והזכות שלנו ארץ היא ערך מוסרי עליון, כי היא עבור מטרה מאוד נעלה של עם ותרבות שהיא ברכה לחברה האנושית, ולכן כיבוש הארץ והעמדת תרבות שהיא ברכה למין האנושי, היא כולה בסיס מוסרי, וממנה כל מה שנגזר ממנה, נגזר ממנה פעולות מוסריות. ההנחה היא הפוכה. כל המעטפת הכללית היא לא מוסרית המלחמה, אבל בלית ברירה אתה עושה פעולה בלתי מוסרית בשביל לחיות. אי אפשר כך להילחם אם אתה לא צודק, ולכן גם המוטיבציה להילחם היא מאוד חלשה. רק מי שמשוכנע שהמלחמה שלו היא צודקת, זה בטח אצל עם ישראל. אז המוטיבציה שלו היא בשמיים. עיין ערך אלה שאנשים שמאמינים בצדקת דרכנו, יש להם סירות נפש שאין לזה אח ורע. מי שקשה לו הדבר הזה, הוא לא רואה את ההצדקה המוסרית. אז פה יש לזה קצת יותר קל היבלה, שהטבח היה כזה נורא, אז גם אנשים בשכל אנושי מבינים שאת הרוע המפלצתי, לכן קוראים לזה כל הזמן, נאצי, דאש, ואתם הרי שמעתם אתמול מהדוקטור, שזה לא חדש בשכונה, זה, הערבים האלה לא עשו משהו חדש שמוחמד כבר לא המציא לפני 1300 שנה, נכון? לפני 400, שמעתם את זה, הייתם? זה אתם שמעתם. אומר חבר'ה, אנשים פה מטלפים, וואי, הם רצחו, הם שחדו, הם אנסו, הם נרפו, וואו. כל הערבים הרציניים עושים כך. מאז ימי מוחמד, הם נאמנים למוחמד. מחלוקת בין השיעה וסונה, מה זה נקרא להיות נאמן למוחמד. אבל זה לא משנה, אתם פתאום... זה לא חשוב, מבחינה סובייקטיבית אצלנו בחברה החילונית, כיוון שהיה כזה אירוע נורא, ואף פעם לא פגשנו כזה אירוע נורא, אז מוצדק בשביל להילחם על החיים, למחוק את הרוע הנורא. תאמין, אבל שוב פעם זה מאבק על הקיום. אבל זה, העמדה הצודקת, יש לנו זכות לחיות, אבל אתה לא יוצא מעמדה שיש פה מלחמה שהיא הצודקת והמוסרית ביותר של שיבת ציון, זה
זה התנועה המוסרית והצדקת ביותר בתולדות המין האנושי שיבת ציון לארץ הזאת, והמלחמות הכלולות בתוכה. לא יוצאים מהם גודה כזאת. אני אמשיך לקרוא. בנקודה זו, בסדירה לכאורה בין המוסר לבין הכרח הקיום, מתמקדים כל לבטינו הלאומיים וספוקת. פה זה כבר לא הרב קוק. עד כאן הפסקה הראשונה זה הרב קוק. מכאן זה דברים שהרב טאו אומר בספר שלו. בנקודה זו, בסתירה לכאורה בין המוסר לבין הכרח הקיום, מתמקדים כל לבטינו הלאומיים וספקותיהם. אתם אומרים, כל הוויכוחים בתוך החברה הישראלית סובבים סביב הסוגיה הזאת. ובזה נפלגו הדעות. במחלוקת ארוכה וקשה המקיפה את כל החברה הישראלית ונוגעת לכל חיינו המדיניים והחברתיים ולכל ראיית עתידנו הלאומי. אתה רואה, הוא ממקד על מה הוויכוח, מה הוויכוח העמוק בחברה הישראלית. שמעתי עכשיו אנשים שאומרים, אחרי המלחמה נחזור למאבק הכי חשוב על עתידה של מדינת ישראל, ומי הוא הסכנה הכי גדולה לעתידת ישראל? מי? אתם, לא ביבי, אתם. המשיחיסטים. אתם הסכנה הגדולה. אז כולם מתווכחים, אני לא מבין, אתם הרי אלה, חבריכם אלה שמוסרים את הנפש שם. אין שום קשר בין דבר. אנחנו מכבדים ומערכים את זה שני מלחמה של המדינה. אבל תפיסת העולם שלכם, היא הסכנה למדינת ישראל, כי היא נובעת מתפיסת עולם משיחית מהנבואה. אתם מאמינים באלוהים שהארץ היא אלוקית ושלכם, של העם היהודי. על זה הוויכוח. ועל זה המאבק ימשיך במלוא עוזו או ביתר עוזו. מי שיש לו אוזניים קצת מעבר לחרכים של ההתנבות והנתינה וכולנו עכשיו ביחד, מאחורי החרכים, אתם תשמעו את הוויכוח הזה כבר היום ניטש בתוכנו. הוא רק התעצב. בינתיים עכשיו נהרגים הבנים של כל עם ישראל, אז כולם יותר זהירים, שומעים על אחדות, ואיך אומרים החבר'ה? חכה, חכה. המורה בכיתה, אז זה לא... חכה, חכה. אני לא שומע, אתם מישהו מדבר במשהו, משהו מקום, איפה? מי זה מדבר? יד, יד למעלה. אה. כן, שלום, לא בסדר, מאה אחוז, אני לא ראיתי מאיפה מדברים. אותה מצוירת ישראל הישנה, שאמרו שזה הכרח קיומי, להיות מגבולות 48, למכן לדעתי הייתה הצעה של יוצאי אוגנדה, למה להיכנס לכל המצב הזה של מדינת ישראל, ולהכן את הולכת, למה לא נכנס? הוויכוח מצוין, שאלה מצוינת, למה הולכת לאוגנדה, התשובה הייתה כבר אז נאמרה. אגב, מי שהציע את אוגנדה זה הדתיים. ומי שהציע את ארץ ישראל זה הציונים החילונים, זה התהפך אז. והסיבה הייתה פרקטית. הדתיים אמרו, הארץ מלאה טורקים, ואוגנדה היא של הבריטים. והבריטים הוגנדה היא של המדינה. אז בסך הכל צריך לשים את היהודים, הפוגרומים באירופה. אז נעביר אותם מפה לשם, מה הבעיה? אבל הרצל וחברם אמרו, תקשיב איזה יופי לספרה שלהם. קשה, בלתי אפשרי לשנות DNA של עם. העם הזה מתפלל 2,000 שנה מזרחה. נפש יהודי הומיה, הקולקטיב היהודי, ה-DNA שלו חקוק בסלע, הוא נעמד אוטומט, הוא שואל איפה ירושלים, גם כשהוא ביפן. הוא שואל איפה ירושלים, גם כשהוא בקנדה. נכון? זה אופס, הדין, המצפן שלנו לירושלים. אמרו הציונים אז. לאסוף עם, אתה לא יכול, מה שנקרא, להתכחש לתרבות המכוננת שלו. עזוב אותי אלוהים, לא אלוהים. זה הדין שלה. ואם אתה רוצה לקבץ אותה ולפתור את בעיית האנטישמיות, אתה צריך לקבץ אותו למקום שהדנ"א התרבותי שלו מוביל אותו לשם. אמרו לו, יש טורקים. הוא אומר, זה לא משנה, אין אופציה אחרת. הם היו לא ריאליים, יותר ריאליים מהאוגנדים. זו הייתה התשובה האמיתית. כן. נכון, ויכוח בלי סוף. כן, הולך להיות קשה. כבר 50 שנה קשה, אתם פשוט צעירים. אני עברתי את כל 50 שנים האחרונות.
קשוח ביותר, קשוח ביותר. כבר זרקו אותי כבר 3 פעמים, התחלנו, גיסי וגיסתי התחילו בימית, כשהם סיני, הקימו את עצמונה, עצמונה קמה בסיני. ואז גורשנו מימית בהסכם הזה, גרשנו לגוש קטיף, גיסי וגיסתי את כל המשפחה. ומשם גורשו ל... כן, לכל הגורל, ועכשיו הם גורשו, בנגב שם, והחלוציות, אז גורשו... אמרתי, תבואו ישר לאלי, למה אתם כל הטיולים האלה בדרך? אלי המקום הכי בטוח בארץ, הכי ארץ ישראל, קרוב למשכן. בסדר. קשנים אלה. כן. לא, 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 אתה טועה. תראה, תלמד מי זה הרצל, איש רציני ביותר. בחייו הפרטיים הוא לא שמר תרי"ג מצוות, אבל מבחינת התודעה הלאומית שלו, אין דברים כאלה בעולם. ממש, הרב קוק, תקרא את המאמר של הרב קוק, על בהספד שלו על הרצל, מז'יר בן יוסף, בתודעה הלאומית, לא ברמת חייו הפרטיים. כן, יכול להיות אדם עם תודעה לאומית בריאה, ובחייו הפרטיים הוא חי חיים אחרים. יש דברים כאלה. כן, נמשיך הלאה, נתמקד סליחה, איפה נעצרתי? הללו נוטים לצד אחד, עוד פעם. בנקודה זו מתמקדים כל לבטינו לאומיים וספקותיהם. בזה נפלגו הדעות במחלוקת ארוכה וקשה מקיפה את כל החברה הישראלית והנוגעת לכל חיינו מדינים וחברתיים לכל ראיית עתידנו לאומי. הללו נותנים לצד אחד, זאת אומרת, יש פה שני צדדים שמושכים לקצוות. אחד, במתח בין המוסר וההכרח הקיומי. קבוצה אחת מושכת לדלדול החיים הלאומיים והגאווה הלאומית, ובלבד שלא ניפול בקלקול מוסרי הנובע משימוש בנשק. אסור לשפוך דם, כי הכל בסיס איננו צודק ואיננו מוסרי. אז צריך לדלדל את החיים הלאומיים, כי משם מופיע יסוד של שימוש בנשק, וגאווה לאומית גורמת לשימוש בנשק באופן שלא ראוי. ואחרים לעומתם שרואים את ההתנהגות הזאת, מגבירים ומפתחים שנאה לאויבים, מחשר שמא נעבוד חלילה באין מציל, הולכים לקצר שני, צריך להרוג את כולם, למחוק את כולם, כל אחד מושך לצד השני. טועים האחרונים וטועים יותר הראשונים. דוגמה. בספר דברי הימים, ב', פרק קפה, פה אני מופיע לפניי, מוביל פה דוגמה מדהימה למלך שיצא למלחמה, הרגיש בלתי צודק, ואחרי זה הרגיש רגשי אשמה ומצפון בלתי רגילים, והתחיל לאמץ את הנרטיב של האויב בעקבות הדברים הנוראים שהוא עשה. תראו, זה דברים מדהימים. דוגמה חריפה לזה, להעברה על הגבול לצד אחד, תגובת נגד חריפה כתוצאה, זאת אומרת, אתה מרגיש, אתה עושה פעולה בלתי מוסרית, בסוף אתה צריך להצדיק את עצמך, אז אתה מקבל את הנרטיב של הצד השני. זה בעצם הדרמה שקורית פה, אחרי 6 הימים. מצאנו את זה למציא המלך יהודה מלחמתו בני סיר. אני קורא את זה מתחיל פה, והמציא כותב כאן. והמציאה יצא למלחמה נגד בני סיר, כתוב כך. התחלק וינהג את עמו וילך בגיא המלח ויחד בבני סיר 10,000, הרג 10,000 מבני סיר. אבל תקשיבו מה הוא עשה עלה. חוץ מזה הוא לקח בשבי עוד 10,000 איש מבני סיר, ו10,000 חיים שבו בני יהודה. והביאו, מה עשו איתם עם השבויים? הביא אותם לראש הסלע, לצוק, וישליחו מראש הסלע וכולם נבקיעו. מה הוא עשה עם השבועים? שחט את כולם. אבל לא סתם. מי למעלה לבד? כמו מה שעושים למי? שעיר לזזל. כך הוא עושה להם. והיא אחרי בו, מה קרה לו? תראו זו תגובה מדהימה. כך הוא עושה. והיא אחרי בו המציאו מעקות את האדומים, ויבט אלוהי בני סעיר ויעמידם לו לאלוהים ולפניהם ישתחווה ולהם יקטר. מה הוא עשה אחרי המעשה הנורא הזה שהוא עשה? הוא הלך ואיבה את הנרטיב של בני סעיר
כדי לרחוץ את המצפון הנורא שלו על העוול המשווע שהוא עשה. כלומר, הוא עשה באמת עוול אמיתי, כן? הוא לא, והבא עליו הנביא ואמר לו, ואחר אף השם במצר וישלח את הנביא, למה דרשת את אלוקי העם הזה? למה אתה הולך ועכשיו ומשנה ואתה מקבל את הנרטיב שלהם? הרי האלוהים שלהם לא הצילו אותך, אלא השם הציל אותך. והיא בדבו אליו אמר לו, שאל אותה, כשהוא איך הוא מגיב לו המציע? סליחה, אדוני הנביא, על היועץ המלך נתנוך? למה מי אתה? קיצוני, פנאט, דתי, מי אתה בכלל? חדל לך, תפסיק לדבר. למה יקוך, אם לא תסגור את הפה, נטפל בך. ויחדל הנביא ויאמר, ידעתי, סיים, כי יעץ אלוקים להשחיתך, כי עשית זאת ולא שמעת לעצתי. אמר לו, הקדוש ברוך הוא יטפל בך. הלך הצידה, בסדר? אמרתי לגנשית להגיד. תראו מה ש... איך הוא מסביר את הטרגדיה הזאת שכתרת פה. הוא ניצח ניצחון מוחץ, אבל התנהג באכזריות שאיננה מוצדקת. התוצאה, כדי לרחוץ את המצפון מה הוא עשה, אימץ את הנרטיב של האויבים. כדי להצדיק את העוול שהוא עשה. אני קורא בפנים, תראו, זה דבר מדהים. זה המשפט הזה שהקראתי. אצל המלחם, עוד נקרא בפנים, חבל על זה. בתחילה נלחם נגדם בחירוף נפש, עד שנהג בהם מנהג עשרים מאוד, ומיטה במיטה מנבלת, וחום צטט. חילול השם היה בזה, והוא אחד מסיבות חורבן בית ראשון, כך מסבירים חז"ל, על המעשה הנורא שהוא עשה. אולם מיד בשובו ממלחמה, וחור, הוא קבע שאת דודו משפילה וחזר מגנורה כל כך, כתוב מה כתוב, השתרה אליהם בהקטר, הוא שב ועובד את אלוהיהם. הנלחם בטהרה, כלומר, מתוך עמדה של תורה, לא ייתכן דבר כזה, התנהגות כזאת. אולם מלחמת המצריה לא הייתה כזאת. מיתום שלא היו מידותיו מתוקנות ונקיות, הרבה להשתמש בנשק בצורה שאיננה טהורה. הוא התנהג במלחמה באופן לא מוסרי, באופן שפל ומושחת. מה קרה? עד שלפתע נבהל מעצמו ומהידרדרותו המוסרית. סליחה שניצחנו. כבשנו ארץ לא לנו. ברגע שאתה מרגיש ייסורי מצפון על מה שאתה עושה, אני לא מדבר על האמת כרגע, אני מדבר על החוויה הסובייקטיבית, אתה מוכרח, מופיעים לך רגשי אשמה, כבדים. זה שכבשנו את דבר שמרון, וזה צודק, זה מצד האמת אלוקית, אבל אם היא לך האמת אלוקית, אז אתה חושב שאתה עושה פה פעולה, בלתי צודקת, בלתי מוסרית, כל יום שאתה נמצא פה, פוגע בפלסטינים, אתה בעצם שופך דם לכאורה על השף, נכון? כאילו, במובן העמוק. אז אתה מוכרח כל הזמן לעשות מעשים להצדיק, איך אתה יכול להמשיך לחיות עם עצמך? והנה, במקום לחזור ולהעמיק, מה כן צריך לעשות פה ביהודה ושומרון? להעמיק ביסודות האמוניים, להבין את סגולתם של ישראל, בבירור מידותיהם המיוחדות, דרכי אופתם, תשובתו הייתה לחזור בו מכל דרכו. מה הוא עשה כדי לעשות בתשובה על מעשיו? הוא חזר בו מכל דרכו והתחרט על כל המלחמות, עד כדי הערצת אלוהי אדום. והשתעבדות נפשית רגשית אליהם, בשפה שלנו מודרנית היום, רגשי אשמה ומוכנות לקבל ולהכיל את התרבות שלהם כחלק מרחיצת המצפון שלנו. לקחנו ארץ לא לנו, אז עכשיו אף על פי שהם פירי אדם, אני מרגיש יסורי מצפון ואשמה קולקטיבית מול העובדה שגזלתי ארץ לא לי, ואני נמצא שם כבר 50 שנה. השלכות. הפכו את הדף לצד שני, רגשי אשמה. כותרת של הפסקה, רגשי אשמה. חלקים שונים בחברה הישראלית כיום סבים מתזמונת אמציהו, הבנתם את הבעיה. אחרי שנים ארוכות של מלחמה צודקת באויבינו, בפרט בארגוני הטרור השונים, קמים אנשים וציבורים
מהכוחות היותר מובילים באומה הישראלית, ומגלים הצדקה והבנה לזכויותיהם הלגיטימיות של גרועים באויבינו, להגדרה עצמית ולבניין אישות לאומית שכולה בשקר יסודה. הארץ היא לא שלהם, הארץ היא ארץ הקודש, היא ארץ השם, שאשר עיני השם בה מראשית השנה ועד סופה. ואיך אומר הכוזרי על ארץ ישראל, חיי נשמות אוויר ארצך, ארץ שהיא מעוררת את הנשמה, את צלם אלוקים שבאדם, הצלם הציבורי ואת צמל הפרטי, מרוממת את האדם, ערך האדם שבו, זו התרבות של עם ישראל שפוגשת את הארץ הזאת. והעם האלה, אבל מה אנשים חושבים? שאנחנו גוזלים ארץ לא לנו ומוכנים כדי לרחוץ את המצפון, מצדיקים את הזכויות במרכאות הלגיטימיות של האויבים הגרועים ביותר. עכשיו אתם מבינים כמה קשה לצאת למלחמה, אתם מבינים איזה מחלוקת אדירה יש בתוך החברה הישראלית? מתוך כך, איזה השלכות יש לתפיסה הזאת? הם פועלים בפועל, במרץ ובנחישות, לסייע להם. מי זה להם? מי זה להם? מי זה להם? מי זה להם? לפלסטינים, כן? לסיים, כדי להצדיק את ה... לרחוץ את מצבן, לסייע להם מה? במרץ מן ולסייע להם בבניין ישותם הלאומית. זה הכל שקר, אבל אם אני לא מאמין בתורה ובתנך, זה לא רק שזה לא שקר, הפוך, אני מחויב כדי להרגיש מצפונית נקי, מחויב, מחויב לעזור להם. זה נקרא להתהפך כמו מציאו מקצה לקצה. באין כוח מוסרי אמוני להמשיך וללחם נגד הגרועים באויבי ישראל בנתו, החפצים לחלותינו לרשת את נאות ארצנו, שווים אנו לעבוד את אלוהי הפלישתים החדשים. הכל מתאפר. זה מדהים עד כמה זה, וואו, שאתה פתאום מבין מה קורה, זה חתיכת ויכוח. כל זמן שמתעכב, סיום, כל זמן שמתעכב בניין התודעה הישראלית המקורית, הוא צופה פני עתיד. כל זמן שהתודעה הלאומית המקורית, שאתם חיים אותה, מתעכב בתודעה הקולקטיבית, ואותכם עומדים להוציא מחוץ לבמה הציבורית, לפחות שאיפה של כמה קבוצות בחברה הישראלית, להוציא אתכם, כי יש לך תודעה שלכם היא תודעה בלתי מוסרית, בלתי צודקת. כל זמן שמתעכב בעניין תודעת הישראלית המקורית, האמיתית, מתעכב אף שכלול בעניין תחייתנו הלאומית, ונקלע למשבר קשה. עכשיו אתם מבינים את עומק המשבר שיש פה בחברה. משבר זה שבתגופת המעבר של ההתפתחות וההתגדלות כמעט כמעט, עד ההוצאה לפועל של הצורה הישראלית השלמה, מה ההשלכה של התהליך המורכב והקשה הזה לבנות את התורה המקורית בחברה כולה? המחיר הוא עצמו בנוראותו, ועוצמת יסוריו יהווה הכרח קיומי לתשובת הדור. לבירור וגילוי מנו ומה חיינו, אומר, בהיעדר תודעה מקורית, אלא תודעה לא לנו, אנחנו עוברים משברים עמוקים מאוד, עם יסורים קשים, שמכריחים אותנו לתשובת עם ישראל, לעצמו, לערך חייו. התנגשות זו, שבמהלך גאולה עצמו יוצר ומוליד, מקדמת אותנו בעל כורחנו. אתם זוכרים? כל ההתפתחויות בעולם, תולדות ההכרח. זוכרים את המאמר שלמדנו לפני כמה פעמים? למדנו, נכון, לא? אש, רעש, רפששת. למדנו, נכון? כל ההתפתחויות בעולם, תולדות ההכרח. זה מה שהוא אומר פה. כל תהליך הגאולה שלנו, בגלל הפער התודעתי עצום, בין מה שאנחנו רואים להיות, למה שאנחנו חושבים, אז אני אומר, אנחנו, הכוונה, התודעה הקולקטיבית, יש מניעת התהליכים הלאומיים, כן, של המדינה. הפער בין מה שרואים להיות, למי שאנחנו חושבים שאנחנו,
הפער הזה, הדלתה הזאת, היא גורמת לכל היסורים וההכרחים על מנת לגלות מי אנו מחיינו. התנגזו זו מלאך הגולה עצמו יוצר ומוליד ומקדמת אותנו בעל כורחנו, בציציות ראשינו ריבונו שלה מרים אותנו ובונה אט אט את קומתנו השלמה. קום יקומו לנו. זה אומר שצריך לבנות אנשים גדולים מלא אמונה שבאמת לוקחים אחריות בחברה הישראלית, נכון? זה לצמצם את היקף היסורים וההכרחים הקשים. זה גורם למאבקים לא פשוטים, נכון? אנחנו מודעים לזה. אלטרנטיבה זה המחירים הכבדים שאנחנו משלמים, כי ריבונו של עולם לא עוצר את הגאולה בגלל שאנחנו לא יודעים איך לקדם אותה. הוא מקדם. מתוך כך אנשי אמונה גדולים, מורים, מחנכים, גדולי תורה, יראת שמיים, מבינים נפש הדור, שרידו לברר את כל כוח במקומו, להתעלות מעל כל הסתירות המדומות אשר אין להם מקום באמת באחדות הישראלית המקורית, וידעו להדריך את הדור כולו לדרכו הישרה והצודקת. כל טוב שלום.